כשיעקב אבינו בירך את יוסף, את יוסף הצדיק, אמר לו, בך יברך ישראל. ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה. כלומר, לדורות, עם ישראל לדורותיו, כשירצה לברך את הבנים שלו, ואנחנו ככה נוהגים, בליל שבת, לאחר הקידוש, אנחנו קוראים לבנים שלנו, אנחנו מברכים אותם. ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה. שאלת שאלה, מה הייתה הזכות של אפרים ומנשה? שבך יברך ישראל לדורותיו, ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה. למה לא אומרים ישימך אלוקים כראובן ושמעון? ואולי כשמעון ולוי. ואולי ישימך אלוקים כיששכר וזבולון. למה דווקא ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה ברכת נצח? ככה לדורות אנחנו מברכים את ילדינו. ובכן התשובה היא נפלאה. ידע יעקב אבינו ברוח קודשו, שעם ישראל לא תמיד יהיו בארצם, איש תחת גפנו תחת עינתו. יבואו זמנים ועם ישראל יצא לגלות ויהיו מעורבבים בין האומות. והסכנה של ההתערבבות היא בעייתית והיא קשה מאוד. אמר יעקב אבינו, התפילה הכי גדולה היא, שכל אחד יברך את הבן שלו, ישימך אלוקים כאפרים וכמנשה. תהיה כמו אפרים ומנשה. איפה גדלו אפרים ומנשה? הם גדלו בארץ מצרים. בשונה משאר האחים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כולם איפה גדלו? גדלו אצל יעקב אבינו, בישיבתו של יעקב אבינו, ושם הם לא נחשפו לעולם הזה עם כל בעיותיו. אבל אפרים ומנשה גדלו בערוות הארץ, בארץ מצרים. אמר יעקב אבינו, כמו שאפרים ומנשה נשארו צדיקים, אף על פי שהיו נתונים בתוך ארץ מצרים, זו הברכה שצריכה להיות לדורות. ישימך אלוקים, כאפרים וכמנשה, הם אותם תעצומות נפש שסיגלו לעצמם לא ללמוד מימין ומשמאל. אנחנו מיוחדים, אנחנו עם ישראל, בניו של יעקב, נכדיו של יעקב אבינו, בניו של יוסף הצדיק, לא למדו מסביבתם. זו הברכה לדורות.